יודע, בזמן הקצר שלי בווסטאם, הרי טסנו לכמה משחקים, ובאחת הטיסות באנו להמריא חזרה ללונדון, ואני לא ניתן למטוס. היה מזג האוויר לא טוב, לקחתי מונית כמעט 3.5 שעות, ישבתי במונית, חזרה. מה אתה צוחק? מה אתה צוחק? תגיד, יצאתי החוצה, לקחתי מונית, נסעתי חזרה. קח לי 3.5 שעות להגיע הביתה. טוב, חברים, אנחנו צריכים לסיים. שיהיה לכולכם אחלה יום, המטוס נחת בשלום, וזה הכי חשוב, אנחנו נהיה פה גם... מה אתה צוחק? מה אתה צוחק? מונית! אתה דפוק. מה? 300 פאונד. לבעיה.